דוגמה למסכי קיטו, קיטו פוד בגרסה הראשונה. נכנסים לאפליקציית קיטו מהסלולרי, עם הסמל של ילדה עם כובע של טבח, מופיעה כאן בשורה השנייה, שני מימין. וכך נראה המסך הראשון. מתקדמים למסך הבא, ויש בו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה של צפייה, Food at Kids Love, ואפשרות שנייה של הזנה, כאשר ההזנה הוזנה על ידי ומוגנת על ידי סיסמה, כדי לשמור על איכות הנתונים. אנחנו נמשיך במסלול של הצפייה. כשבוחרים ב-Food at Kids Love, מוצגת את מפת העולם, האפליקציה מזהה את המקום שבו נמצאים, ומציגה את האזור בשפה של המשתמש. זאת אומרת, לצורך העניין, אני נמצאת בשוהם והמשתמש שלי בעברית, אז זאת המפה שמוצגת. הסמיילים מציינים מקומות שיש בהם נתונים. אפשר להתמקד בסמיילי מסוים, ואז רואים את כל המאכלים שהוזנו לכתובת המסוימת. ועכשיו אפשר להתמקד במאכל ספציפי, ולדרג בכוכבים מ-0.5 עד 5 כוכבים, בקפיצות של חצי, עד כמה הילד אוהב את המאכל הספציפי. כשהמערכת מחשבת את ממוצע כל הכוכבים שנתנו ילדים שהגיבו לגבי המאכל, ומציגה את מספר הכוכבים אחרי הממוצע, וכמה reviewers, כמה ילדים בעצם הגיבו. זהו, זאת דוגמה מאוד מאוד פשוטה לקיטו פוד, לשלב של הצפייה, איך אפשר להתבונן במאכלים במקומות שונים בעולם ולדרג אותם בעזרת כוכבים.